בכבוד. הקדוש ברוך הוא מחכה שנחזור אליו. הוא מחכה. הוא מחכה שאנחנו נתעורר. אבל אנחנו לפעמים מתקשים לעשות את זה. עד כדי כך שכתוב במדרש שהיה ויכוח בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. כנסת ישראל אומרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, השיבנו השם אליך, אתה תחזיר אותנו, ואז נחזור. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, הפוך, שובו אתם אליי, ואז השובה עליכם. ככה יש כזה ויכוח. מי צריך להתחיל עם התשובה? הקדוש ברוך הוא שיחזיר אותנו, או הפוך, שאנחנו נחזור אליו, ואז הוא יתקדם. מי יבוא ראשון? יש סיפור, סיפור שהיה, היה איזה רב אחד שבא להרצות באיזה מושב חילוני. בסוף הדרשה, אז ניגשו אליו זוג רוסים מחוברים, לא דתיים. אמרו שהם רוצים לדבר איתו כמה דקות. אז טוב, בבקשה, תיישב. התחילו לספר לו שהם היו פרטיזנים במלחמת העולם השנייה. ואחרי זה נגמר המלחמה, הם עלו לישראל, הם סבלו פה מחבלי קליטה קשים מאוד. היה להם שתי בנות מוצלחות, מוכשרות, חכמות. אחת מהן התחתנה ועברה לגור באמריקה, והשנייה עברה לגור בחיפה. אחד הימים, אז ההורים החליטו, יש להם בת באמריקה, רוצים לראות אותה. הם קנו כרטיסים, וטסו לאמריקה. במשך חודש הם היו עם הבת שלהם, עם בעלה, עם הילדים, וסמכו מאוד. כשהם באו לחזור לישראל, אז הבת ליוותה אותם לשדה התעופה. רגע לפני שהם נפרדו, אז הבת אומרת להם, אבא ואמא, אני רוצה לבקש משהו. מה הבטחה? אני לא רוצה איתכם יותר קשר. אל תיצרו איתי קשר. שואלים, מה קרה? תראו, הקשר איתכם תופס לי יותר מדי כוחות נפש. זה מפריע לי בעבודה, אני רוצה קריירה, צריכה להיות שקועה בעבודה שלי. הקשר איתכם, וזה, אני צריכה לדבר איתכם, להתייחס אליכם, לענות לכם טלפונים, וזה, זה לא מתאים לי. אני בקשר, לא רוצה איתכם יותר קשר. הם עלו למטוס, והם ישבו ובחרו כל הנסיעה. דיילים ניגשו לברר, מה, כל בסדר, למה אתם בוכים? לא היו מסוגלים לענות, המשיכו לבכות כל הזמן. כשהם הגיעו לארץ, הם החליטו לנסוע לחיפה, לבת השנייה. אולי הבת השנייה תנחם אותם. כשהם הגיעו וסיפרו לה את זה, אז היא אמרה, ככה היא אמרה לכם? את האמת, גם אני רוצה להגיד לכם את זה. אבל אף פעם לא העזתי. אבל אחרי שהיא אמרה, אז גם אני אומרת את זה. אני גם רוצה אתכם קשר סתם. רוצה להיות שקועה בעבודה שלי וזה, לא רוצה איתכם קשר. הזוג הזה יושב בפני הרב ומספר לו את זה והם בוכים. אומרים, זה הסיפור העצוב שלנו. מה אתה יכול לעזור לנו? מה אתה יכול לעזור לנו? אז הרב אומר להם, תגידו, אתם מתפללים להשם? לא, לא. אז אומר להם, אז אולי תתחילו להתפלל. הקדוש ברוך הוא מבין ושומע. הוא מבין אפילו שמדברים ברוסית. וגם לא צריך סידור. אתה מדבר איתו מהלב, בכל שפה שרוצים. אז הם אומרים, עכשיו, אנחנו כבר 70 שנה לא התפללנו. פתאום עכשיו מתחיל להתפלל. אומר להם הרב, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם יותר ממה שאתם אוהבים את הילדים שלכם. כמה שאתם אוהבים את הילדים, הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם יותר מזה. אתם בטח, יש לכם כבר את ההרגשה, כמה אתם, איך זה ההרגשה שאתם מחכים עם טלפון מהילד שלכם והוא לא מתקשר, כן? שתי הבנות שלכם נתקו איתכם קשר. אתם כל כך מחכים שהם ירימו לכם טלפון. וכמה הקדוש ברוך הוא מחכה שאתם תרימו אליו טלפון. לא תצלצל. כבר 70 שנה הוא מחכה שתתקשרו אליו. לא תתקשרו אליו. זהו זה. הקדוש ברוך הוא מחכה לכל אחד ואחד מאיתנו. שכתוב שיר השירים, מראיני את מרייך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומרך נווה. אנחנו רק צריכים לדבר איתו. הוא רוצה שנתקרב אליו, זה הכל.
ההזדמנות של הימים האלה, של התפילות האלה, להרגיש שהקדוש ברוך הוא מחכה לתפילות שלנו. נזכה שהתפילות שלנו יתקבלו וימלאו כל בקשותינו בטובה ולברכה. אמן.